אוויר! מי רוצה לקנות אוויר? שלום ילדים, רוצים לקנות אוויר? כן, כן, תראו מה יש לי פה. יש לי פה שקיות מלאות אוויר, ואני מוכן למכור לכם אותן במבצע. מה? אתם לא יודעים כמה אוויר זה דבר חשוב? היום ראות ממוזיאון המדע בירושלים תראה לכם איזה דברים משונים קורים כשאין אוויר. ואני בטח אצליח גם למכור לה קצת. שלום ראות, מה שלומך? בסדר, מה שלומך בן? אני עושה בשבילך מבצע. אוקיי. שקית אוויר אחת ב-15, 2 ו-30. מה את אומרת? אני אומרת שהאוויר חופשי כל הזמן מסביבנו, וכל מה שאני צריכה זה שקית, בן. טוב, מה זאת אומרת אוויר כל הזמן נמצא מסביבנו? תראה, אבל אני קלטתי אותו בתוך שקית. אז בוא, אבל אני גם יכולה לקלוט אותו בתוך שקית. טוב, אז יש לך משהו כך מעניין לספר לי על אוויר? בהחלט, זה יש לי בשפע. את אומרת, לא כדאי למכור אותו. אני לא בטוחה שתצליח לקבל על זה כסף, אבל בוא נראה כמה דברים שכן אפשר לעשות עם אוויר, חוץ מלמכור אותו. טוב, בוא נראה. הדבר הראשון שאנחנו הולכים לעשות היום זה תחרות. יש! נהדר. אכלת ארוחת בוקר? כן. מה שאתה צריך לעשות זה לנשוף כמה שיותר חזק פנימה לתוך הבלון ולנפח אותו. אתה מוכן? אני מוכן. 3, 4, ו... מה זה? לא פייר, מה עשית? אני הצלחתי, אני הצלחתי. נכון, את הצלחת ואני לא, אבל אני רוצה להבין למה. זה חייב להיות משהו... עומד משהו מאחורי זה, זה בטוח. מה, יש לך פה? מה זה? תבדוק את הבקבוק שלך. אין בו שום פתח, אבל רגע, מה זה משנה בעצם לניפוח הבלון? אז האמת שגם פה, כמו תמיד, אני אביא לך קצת טריקים. נכון. ובאמת, יש לי כאן חור בתוך הבקבוק. כן. האוויר הוא חומר. נכון. כמו כל חומר, הוא תופס מקום. אוקיי. זאת אומרת שכשאתה מנסה לנפח כאן את הבלון, האוויר שנמצא בתוך הבלון לא יכול לברוח החוצה. הבנתי. אז הוא בעצם מונע מהבלון שלך להתנפח. אז אם אני עושה פתח, אז יהיה לאוויר לאן לברוח, ואז הבלון יתנפח? בדיוק. ברגע שאני נושפת כאן לתוך הבלון, האוויר שנמצא בתוך הבקבוק בורח דרך הפתח שלי, כן. והבלון שלי יכול להתנפח. אני רוצה לנסות. לך על זה. נהדר, בן. בוא תחזיר לך קצת את האוויר, כי אנחנו עוברים למקצה הבא. מגניב. יש לנו שוב תחרות. בבקשה. קומקום. אז זהו, שזה לא קומקום. מה זה? זה נקרא המיספרות מגדבורג. זה שם קצת, אני תמיד מסבכת אותך. אתה יכול לקרוא לזה יוסי? בוא ננסה לקרוא לזה שאול, אולי זה יגיב. שאול. שאול. אבל האמת היא שקוראים לזה המיספרות מגדבורג. המיספרה, המי זה חצי, ספרה זה כדור. אז מה שיש לי כאן זה בעצם שני חצי הכדור. מגדבורג זה שם בעיר בגרמניה, שבה נעשה הניסוי הזה בפעם הראשונה. ומה שאנחנו הולכים לעשות זה הדבר הבא. אני הולכת לשאוב מתוך ההמיספרות את כל האוויר. ואז אנחנו הולכים לנסות להפריד אותם. אוקיי. אתה מוכן? אני חושב שכן. אז בוא נלך למשאבה שנמצאת מאחוריך. וואו. איך את מספיקה תמיד להביא את הדברים האלה בלי שאני שם לב. ואנחנו מחברים את זה לפה. כן. מפעילים את המשאבה, היא תעשה קצת רעש. ובוא נבדוק מה קורה. נראה לי שיש... כן, נראה לי ששאבנו מספיק. כל מה שאני צריכה לעשות זה ככה. נסגור את המשאבה ולנתק. בן, אתה מוכן? אני חושב שכן. תחרות מספר 2? הנה זה קורה. 3. תיזהרי, כי אני חזק. אני גם. 3, 4, ולמשוך. עוד פעם. ו... עוד פעם. בן, אני נופלת. לא, את נופלת. תיזהר. אני מתנצל, אבל למה, רגע, מה, זה בגלל ששאבנו את כל האוויר? שאבנו את רוב האוויר, אנחנו לא יכולים לשאוב את כולו. זהו, אנחנו תכף נראה לצופים איך פותחים את זה. אוקיי. אבל מה קרה? מה קרה? שאבתי בעצם הרבה אוויר מתוך ההמיספרות. בחוץ נשארה לי אותה כמות אוויר. כן. אני רוצה ללמד אותך חוק מאוד חשוב. אוקיי. יותר חומר, יותר לחץ. יותר חומר, יותר לחץ. מה אתה אומר על החוק הזה? זה נשמע לי הגיוני, כמו במבחן. יותר חומר, הרבה יותר לחץ. כן. ככל שיש לי יותר חומר בחוץ, הוא לוחץ יותר חזק על ההמיספרות. אוקיי. בפנים יש לי מעט חומר. מה זה אומר על הלחץ שלי בפנים? נמוך. נמוך. ולכן ההמיספרות שלי נשארות סגורות. הדרך היחידה שלי לפתוח אותם, ודרך אגב, כשעשו את הניסוי הזה בפעם הראשונה,
ארבעה סוסים מכל צד של ההמיספרות לא הצליחו לפתוח אותן. וואו. עד כדי כך, אז זה בסדר שלא הצלחנו הבוקר. נכון. אבל בואו נחזור לטריקים שלנו. יש לי כאן שסתום אוויר. כן. ברגע שנפתח אותו, האוויר ייכנס בחזרה להמיספרות. שמעת את זה? כן. וואו, מגניב. להמיספרות נפתחו. בואנה, איך קונים כזה המיספרוס פקטימוס? אז האמת שאת זה אי אפשר לקנות, את זה יש אצלנו במוזיאון, אנחנו מזמינים את זה במיוחד. אבל מוזמנים לבוא ולנסות את זה אצלנו. איזה מגניב, סחטן. אבל לא סיימנו עם לחץ האוויר. יש עוד לחץ אוויר. יש עוד לחץ אוויר. וואו, איזה לחץ. היום יש לנו פינה לחוצה. כן. יש לי כאן פעמון, הוא נקרא פעמון וקום. כן. ברגע שאני מחברת אליו משאבה, את אותה משאבה שהשתמשת, אל תנשנש את המרשמלו עדיין. אני נשנשתי. בן? נורא. תחכה. טוב. ובעצם יש לנו כאן פעמון שאני יכולה לשאוב ממנו את כל האוויר, לא את כל, שוב, את הרוב. את הרוב. ויש בפנים בלון. כן. אני אתחיל לשאוב אוויר, ומשהו מאוד מיוחד יקרה פה לבלון. אתה מוכן לזה? אני מוכן. אז בוא תביא לי את הצינור ונרחיק אותך גם קצת מהמרשמלו. בבקשה. נהדר ו... איזה מטורף מה שיש שם. אוקיי. אני ראיתי את זה. אני נפלא, אני לא חושב. אני מחברת בעצם את המשאבה. בן, בוא תפעילי אותה. ובוא נפעיל. אתה מוכן? מחובר. מחובר. אני מפעיל. תפעיל. מוכנה. בהחלט. אני מגורי. וואו. אתה רואה מה קורה לבלון? כן. מה קורה לו? הוא מתנפח, הוא נהיה יותר גדול. הוא מתנפח הפוך. בוא תסגור את המשאבה ונסביר לצופים מה קרה פה. וואו. הבלון שלי בתוך הפעמון סגור. אני יכולה לנפח אותו עכשיו, ככה כשהוא סגור? לא. לא, כי הוא כבר, כל האוויר כלוא בפנים. נכון. אבל הוצאתי את האוויר מסביבו. כן. ובעצם יש פחות אוויר מסביב, יותר אוויר בתוך הבלון. מגניב. איפה הלחץ שלנו גדול יותר, בחוץ או בפנים? בחוץ. בחוץ, אבל אמרנו שככל שיש יותר חומר... יש יותר צפיפות. יש יותר לחץ. כן. ולכן, בתוך הבלון יש לי יותר חומר כן. מבחוץ. כן. בלון שלי מתנפח, כי מדהים. האוויר בתוכו לוחץ חזק. אדיר. אז למה הבאתי לפה מרשמלו? לא כדי שתאכל אותו. גם כאן יש לנו ניסוי. אוקיי. ידעת שבמרשמלו יש הרבה מאוד אוויר? לא. לא. אנחנו תכף ניתן לך לטעום עוד קצת, אבל בוא נשים את המרשמלו שלנו בפנים. אולי נוסיף אפילו עוד איזה שניים. מספיק. אוקיי, נהדר. אני סוגרת את הפעמון, בן, אתה מפעיל לי אותו, בבקשה, את המשאבה. ותעקוב טוב טוב מה קורה למרשמלו שלך. נהדר, אתה רואה מה קורה למרשמלו שלנו? וואו, מגניב! לא סתם אמרתי לך לחכות, אתה תאכל עכשיו יותר מרשמלו. נכון. אז בוא תסגור את המכונה בבקשה. אני חייב? אתה חייב, אני לא חושבת שזה יגדל הרבה יותר מזה. אוקיי. בוא ננתק את המשאבה כדי שתוכל לאכול. אתה מוכן? כן. אתה בטוח שאתה רוצה לאכול את המרשמלו? אני ברור. נהדר. וואו! אז קודם כל הם תקצו. מרשמלו פופקורן. אבל בוא תיקח את המרשמלו הענקיים שלך. יש קצת ריח מוזר. הם באמת ענקיים, כמו שראינו לפני רגע? לא. אז האמת היא שהמרשמלו שלנו מתרחב, כמו שקרה לבלון. אז הוא מתרחב, מתרחב, כל האוויר בעצם מנפח אותו מבפנים. אבל ברגע שאני מחזירה אוויר פנימה, קורה בדיוק מה שקרה עם הבלון. הוא מתכווץ בחזרה. מדהים. פשוט טעים. מעניין. נהדר. טוב, אז החלטתי להפסיק למכור אוויר, כי יש די אוויר מספיק מסביבנו. כן. במקום זה אני מוכר עכשיו מרשמלו מכווץ. אז אפשר כמובן גם לאכול אותו, זה לא בעיה. זה גם מעולה ללג בעומר, ועכשיו במבצע. לא רוצים, אז יישאר לי יותר. טוב, בכל מקרה להתראות ותזכרו שהכל בחיים זה מדע. עובדה.